הקשבתי בקשב רב לנאומים המעמיקים והמחכימים של חבר הכנסת גלנט, של חבר הכנסת סמוטריץ', של חברת הכנסת גלית דיסטל, והתמונה הולכת ומתבהרת. חבר הכנסת ארבל, התמונה הולכת ומתבהרת. מספיק, אני קורא לך פעם ראשונה, מספיק. הבנתי, לא מכובד מה שאתה עושה. התמונה הולכת ומתבהרת, אדוני היושב ראש. חבר הכנסת נתניהו, חברת הכנסת דיסטל וסמוטריץ', הפכתם לחמוצים החדשים. הפכתם לחמוצים החדשים. כי את מה שאתם הזנחתם, אנחנו מתקנים, ואתם החמוצים החדשים. רק מקטרים ומייללים ומתבכיינים.